בואו נדבר בקצרה על הסיפור של בג"ץ טבריה. אתמול בג"ץ פסק בפסיקה נחרצת 9-0 שהחוק שנקרא חוק טבריה לא ייכנס לתוקף בבחירות הקרובות. הפסיקה הזו היא דוגמה מעולה לזה שממשלת נתניהו, בן גביר, סמוטריץ', דרעי וגולדקנופ היא ממשלה חסרת אחריות שמנסה לגנוב סוסים, להרוס ולהשחית בכל מקום שהיא יכולה. רוצים להבין למה? בואו נדבר בקצרה על החוק עצמו. אותו חוק שנפסל אתמול על ידי בג"ץ וייכנס לתוקף אולי רק מהבחירות הבאות. בג"ץ עדיין לא פסק. בגדול, הרעיון הוא די פשוט. בטבריה יש ועדה קרואה. ועדה קרואה זו ועדה שממנה שר הפנים כדי למלא את התפקיד של ראש העיר ומועצת העיר בנסיבות שונות. נגיד אם יש תפקוד לקוי של העירייה, לא מצליחים להעביר תקציב, הדיחו את ראש העיר. יש כל מיני נסיבות שבהם מפרקים את המועצה, מפטרים את ראש העיר או ראש המועצה וממנים ועדה קרואה. החוק אומר שאם אדם מכהן כיו"ר ועדה קרואה, הוא לא יכול להתמודד בבחירות הסמוכות להיותו יו"ר הוועדה הקרואה. הרציונל הוא מאוד פשוט. אם הוא יתמודד מתוך כיסא יו"ר הוועדה הקרואה, הוא יקבל יתרון יחסי מובהק כראש עיר מכהן, ובעצם הוא יגיע למועמדות לראשות העיר ביתרון, מבלי שהוא הרוויח את היתרון הזה מהציבור, כי הרי מינו אותו ממשרד הפנים. אבל לדרעי יש חבר. לחבר הזה קוראים בועז יוסף. החבר הזה היום הוא יו"ר הוועדה הקרואה בטבריה. דרעי מינה אותו כשהוא היה שר הפנים בפעם הקודמת. ועכשיו החבר הזה רוצה לרוץ לראשות עיריית טבריה בבחירות הקרובות בסוף אוקטובר. אבל הוא לא יכול, כי החוק לא מאפשר ליו"ר ועדה קרואה להתמודד בבחירות. אז מה עושים? מה שדרעי אוהב לעשות, אם חוק לא מסתדר לו, או למשפחה שלו, או לחברים שלו. הוא פשוט משנה את החוק. וזה בדיוק מה שדרעי והחברים שלו בקואליציה עשו. שינו את החוק, כיאה לרפובליקת בננות. אז למרות שהם שינו את החוק, בג"ץ הודיע אתמול פה אחד, 9-0, שהחוק הזה לא ייכנס לתוקף בבחירות הקרובות. כי ברור לחלוטין שהוא נתפר בצורה אישית לבועז יוסף ולצרכים של דרעי. בג"ץ עוד לא פרסם את הפסק דין המלא. הוא רק שחרר החלטה בגלל סד הזמנים הצפוף כי עוד רגע הבחירות, ולכן אנחנו לא יודעים עדיין האם בג"ץ פוסל לחלוטין את החוק, האם הוא יאפשר כניסה של החוק לתוקף בבחירות הבאות, אבל מה שבטוח שזה לא תקף בבחירות האלה ב-31 באוקטובר, ולכן בועז יוסף, החבר של דרעי, לא יוכל להתמודד בבחירות האלה, וזה דבר מעולה. אבל מה אנחנו עוד למדים מזה? שני דברים. אחד, שלמרות הלחץ והאיומים וההסתה נגדם, שופטי בג"ץ עומדים איתנים לצד החוק והמוסר, ולא ממצמצים מול ממשלת ההרס, וזה דבר מעולה. והדבר השני, גם שופטים שנחשבים שמרנים ואהובים על ידי הקואליציה, כמו השופט סולברג והשופט שטיין, ששניהם ישבו בהרכב הזה, לא מתקרנפים והולכים לאור האמת והחוק והצדק, ולא משיקולים אישיים או מרצון לרצות. בקיצור, אני אופטימי מהפסיקה הזו. איך אמר בגין? יש שופטים בירושלים.